רוצה שתגידי לי, סובבי את הראש אליי, שתגידי לי, אל הקלטה שלי, תסתכלי, תגידי לי אם האור האדום מהבהב פה. פה. אני לא רואה, לא. כן, כן, מהבהב. יפה מאוד. קטע מדהים. בכיף. שזה נראה כאילו שזה מפחיד. זה בכלל לא מפחיד. ופתאום אתה מרגיש באיזשהו רוגע שתופס אותך. אתה לא מבין מאיפה זה, לא, לא לעשות תנועות עם הרגליים, לעשות את הקפל פשוט רגיל. אה, איזה יופי, אה? יופי, עזבתי ידיים, נהדר, תפתחי את הידיים לגמרי ואני רוצה לגמרי פתוח, ממש, ותצעקי, אני ציפור! אני ציפור! לא שומעים, עוד פעם! אני ציפור! איפה המשקל? איפה המשקל שלנו נעלם, נכון? איזה כיף? כן, מדהים, וואי. באמת, מדהים. הנה ציפור פה למטה, הנה. וואו! עכשיו תראי, אני כרגע, אני צילמתי את הנוף, תסתכלי קדימה. מה שאת רואה שמה זה נתניה. את רואה את הבתים? כן. זה נתניה. אנחנו עכשיו מתקרבים, תשאירי מקופלות את הרגליים, לרגיל. לא לעשות תנועות חדות, שום תנועות חדות. כל התנועות שלכם יהיו עדינות, בסדר? אוקיי. כי כל תנועה משפיעה על המצנח. יופי, סוסים. הולכים אל הציפור פה למעלה, תסתכלי פה, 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 פה. וואו, וואו, וואו. לא, זה יורבים. ועכשיו תשכבי שמאלה, כאילו שאנחנו באופנוע. אנחנו פונים שמאלה. וואו. איזה כיף. אוקיי, עכשיו צילמנו נוף. תראי את הברך המקופלת, ברך ככה. תחזיקי פה, כמוני. אני עוזב. אוקיי, אני מחזיקה. צלם אותך, תחמי אותו טיפה. לא, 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 רק את הקלדה. אה, אוקיי. אני אגב חוברת לך, אני אוהבת. אני חושבת שאני אוהבת.
החברה של החיילה קצת בחילה. היא אמרה לך? אז היא מתוקה כזאת, היא אמרה לי כל כך בשקט, אני הבנתי, יש לי שאלה. אז היא אומרת, יש לי בחילה. לא הבנתי, לא שומעים טוב בגלל הרוח. אז אמרתי, אז אני, את רוצה לבוא אחרי השליטה? היא אמרה לי, כן. הסברתי לה בינתיים, תסתכלי על האופק, תנשמי עמוק, וככה היא עשתה, הכל עבר בשלום, העיקר היא, אבל הפחד שלה נעלם. אני מאוד רציתי שתבוא כדי שלא תפחד, הבנת? כי באוויר זה רגוע, ראית כמה זה רגוע? גם לא להסתכל למטה, אלה פה הולכים ערומים, וחוף של נודיסטים פה. אנשים מסכנים, אין להם כסף לקנות בגדים, אז הם עושים ערומים. אבל אני יכול לעשות את החוץ סיבוב, אין בעיה, נכון? מה? אה, באמת? לא, זה קורה, יש אנשים שיש להם, יש להם נטייה. זה ארסוף, שם זה נתניה, את רואה? והיישוב הקטן הזה פה, קוראים לזה ארסוף, זה יישוב של המיליונרים. כל פה הבתים הם מאוד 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 יקרים. מאוד אבל. שמאלה, לפני נחיתה. עכשיו, איך שאנחנו נוגעים בקרקע בקלי קלות, את ממש נעמדת, כן, כמו קפיץ, ונשענת קדימה, רצה קדימה מטר או שתיים, כדי שלא ניפול על התוכס. בסדר?